דוד פסיג, אני מאוד שמח עוד פעם לראות אותך, אנחנו כבר בפרק רביעי של הסדרה המרתקת שלנו על העתיד וגם בהקשר של הדברים שמתרחשים היום. ובואו בפרק הזה נדבר על שאלה הכי אקטואלית, לא שאלה תיאורטית, כן? מה צריך לעשות עכשיו פנימית בתוך מדינת ישראל אחרי האירוע הנוראי הזה של שבעי לאוקטובר? שאלה מעולה. כולם עוסקים ביום שאחרי בעזה, או ביום שאחרי במקומות אחרים, ביום שאחרי פוליטית. יש סוגיה מאוד מעניינת בחקר העתיד, שסביבה הרבה מאוד מחקרים, והיא מנהיג שיש לו מאה בעיות בחברה, ויש לו דולר אחד. איפה הוא משקיע את הדולר הזה? באיזו בעיה הוא משקיע את הדולר הזה, שיש להשקעה הזאת התמורה הכי גדולה, אוקיי? ה roi מה שנקרא, בעסקים. ולא רק שיש לזה תמורה הכי גדולה, אלא יש לזה אפקט הכי גדול על שאר המשתנים. אז יש כל מיני מחקרים בסוגיה הזו. למשל מדינת ישראל, פעם אפילו נעשה מחקר כזה ומצא למשל, ש... אם אתה משקיע ברפואת שיניים אצל ילדים קטנים, יש לזה את ההשפעה הכי גדולה מבחינה אישית על הבן אדם הזה. כי כנראה שהשיניים והנראות, זה נותן ביטחון אישי, נותן ביטחון אה, עצמי, ויש לזה השפעה ארוכת טווח וגם לסוגיות אחרות, חינוך, כלכלה וכן הלאה. ולהישגים. ולהישגים ברור. ולכן גם העבירו חוק. של זה, להשקיע בילדים קטנים ולתת את, ה... את הטיפולים הללו בחינם עד גיל מסוים. ויש מחקרים אחרים בעולם למשל שמצאו שאם יש לך הרבה מאוד בעיות במדינה, אז ההשקעה הטובה ביותר של אותו דולר זה להשקיע אותו בצמצום העוני. המחקרים יראו שכשאתה מצמצם את העוני, יש לזה השלכות מרחיקות לכת על האדם, על החברה, על הכלכלה, על הזהות של אותה אוכלוסייה, על הרבה מאוד משתנים. והשאלה הגדולה היא, יש לנו הרבה בעיות במדינת ישראל, ביטחוניות, כלכליות, חברתיות, פוליטיות. אם יש לנו דולר אחד, איפה היינו צריכים היום להשקיע את הדולר הזה? באיזו בעיה היא להשקיע את הדולר הזה, שיהיה לה את ההשלכות הכי רחבות? וכמובן עם התמורה הגדולה ביותר. אני עוסק בסוגיה הזו מאז שהמלחמה הזו פרצה, ואני אוסף נתונים בכל מיני מקומות. עדיין לא פרסמתי את התוצרים, אבל לדעתי ההשקעה הטובה ביותר של מדינת ישראל תהיה בצמצום המגזרים במדינת ישראל. אחת הבעיות הגדולות של מדינת ישראל היא ש... התפתחו מגזרים, ויש סיבה מדוע התפתחו המגזרים במדינת ישראל. אבל ההתפתחות של המגזרים הללו יצרה למעשה תשתית, לא רק אידיאולוגית שונה בין הקבוצות, ולא רק יצרה קבוצות שהן בעצם בועות בתוך עצמן, מבחינה אידיאולוגית, אלא גם מבחינת בסיס המידע שיש לאזרח הישראלי. בסיס המידע שיש לחרדי הוא בסיס מידע שונה מאשר בסיס המידע של ידיעות כלליות. לא, אני לא מדבר על יהדות או על אה, חי, תהליכים חברתיים, ממש ידיעות כלליות. אני רוצה לומר על השקפות עולם. לא. לא, אני מדבר על משהו אחר. <שמע> אני מדבר על ממש בסיס מידע, החל מבסיס ידע היסטורי וכלה, ובסיס מידע גיאוגרפי, ‫והדברים הבסיסיים. פה בארץ נהוג לקרוא לזה ליבה, אבל זה הרבה יותר מליבה. כי זה לא רק מה אתה מלמד בבית ספר, אלא בכלל, מה אנשים יודעים באופן כללי, ‫מה הידיעות הכלליות שלהם. ‫ובסיס המידע הפך להיות כל כך שונה. ‫לפעמים את אתה מדבר עם אנשים במגזרים אחרים ואתה פשוט בהלם, מה הידע שלהם על ההיסטוריה היהודית הקדומה? מה הידע שלהם על ההיסטוריה של הציונות? מה הידע שלהם על מדינות אחרות? מה הידע שלהם בכלכלה? כל אחד כאילו חי בעולמות נפרדים לחלוטין. אני רק היא... לק... כותב אותך, כי אני רוצה להגיד שאני בפרויקט שלי פגשתי הרבה אנשים שיצאו מחברה החרדית, שבאים אליי לדבר את יודע, לפעמים גם על כוס קפה. ואני שואל אותם על הדברים המרכזיים, מה אתה ידעת לפני שיצאת מהחברה החרדית? והם לא יכלו לענות לי על השאלות הכי בסיסיות. זאת אומרת, חלק מהאנשים, אני פשוט הזדעזעתי, לא ידעו מה בדיוק בן גוריון, היטלר, איך זה קשור לשואה, הם לא ידעו שהייתה מלחמת עולם שנייה חלק, על מלחמת עולם ראשונה אפשר אפילו לא לשאול. וואו, עכשיו זה... אתה אומר, הידע הבסיסי הזה פשוט לא היה להם, אז איך אני יכולתי בכלל, אתה יודע, אנחנו... אגב, בצד השני של הספקטרום, יש הרבה מאוד ישראלים היום, שיודעים מצוין היסטוריה של 200 השנים האחרונות, אבל אין להם שום ידע. על ההיסטוריה של העם היהודי, בבית ראשון, בבית שני, מה האידיאולוגיות שהיו, מה הזרמים. עוד תשאל עכשיו אנשים ברחוב על תלמוד שלא בסיסיון. נכון. לא ידעו. כלום, נכון. אני מסכים איתך. זה לא רק על דברים רציניים, אפילו דברים פשוטים. מתי אומרים אמן? מתי אומרים ברוך הוא, ברוך שמו, הדברים הכי פשוטים. ואתה אומר לאנשים, למשל, בצד הזה של הספקטרום, אתה שואל אותם, מה זה ברכת כהנים? מה זה הר הבית? זה לא יאומן. היו כאלה תוכניות אה, לאורך השנים בטלוויזיה, שאלו אפילו מורים כל מיני שאלות, וזו הייתה... עכשיו, זו לדעתי אחת הצרות הכי גדולות שלנו, שהיא גם מניעה הרבה מאוד מחלוקות. המחלוקות הן גם מחוסר ידע, זה לא רק חוסר אה, הבנה או קבלה של אידיאולוגיות, שזה סוגיה אחרת, שזה לגיטימי. ברגע שאין לך בסיס ידע משותף, ואני לא מדבר רק בין יהודים, גם יהודים, בין יהודים לבין בני המיעוטים שלנו במדינת ישראל. ברגע שאין ידע משותף, אין שיח, אין גם שפה. לפעמים השפה היא לא אותו דבר. הרבה פעמים אתה שואל, אתה אומר בסביבות מסוימות כל מיני מושגים כמו אבמינה. אנשים לא יודעים, או איפך מסתברא, זה עכשיו המילה ש... כולם למדו. עכשיו כולם, לא בטוח שמבינים את המושג מה זה איפך מסתברא, אוקיי? זה לא רק סברה הפוכה, יש, זה קצת יותר עמוק מזה. וזה גם מעורר זה... אימה ופחד מהלא מוכר. או, בדיוק. כפי שדרך אגב, הנוצרים פחדו מהיהודים. נכון. כי הם היו משהו זר, לא מוכר להם. נכון <laughs> מאוד. כשאין ידע משותף, אז אתה מפוחד מהצד השני. שזה מה שקורה גם במדינת ישראל, היהודים מפוחדים מבני מה... המיעוטים, בני המיעוטים מפוחדים מהיהודים, נקרא לזה החילונים מפוחדים הדתיים, הדתיים מבוהלים מהחילונים, כאשר כשיש לך ידע משותף כבר זה, אתה יכול להתחיל לדבר על הדברים האמיתיים, על ההבדלים האמיתיים. שההבדלים האמיתיים הם לא גדולים. זו האמת. יש כאלה שטוענים שהישראלים בסך הכל הסכימו על 80% מהדברים. על 20% יש ויכוח, ‫אבל כשהוויכוח הוא, לא, הוא על, על בסיס ידע, אז אתה אפילו לא, לא יודע שבסיס הידע הוא שונה. אתה ממשיך להתווכח כאילו זה... ‫הכול עומד על... כשאתה מתחיל לפרט על מה בסיס הידע, אתה בונה את הדעות שלך, אתה יכול לפרק את זה מיד. זו למשל אחת הסוגיות הקשות ביותר שעומדת בפני מדינת ישראל. פוליטית, חברתית, איך אתה מתחיל לבטל את המגזרים. לפרק את המגזרים, ליצור חברה אחת. בדיוק. עכשיו, זה לא חייב להיות חברה אחת, זה יכול להיות מגוון גדול, אבל אתה צריך את אותו בסיס מידע. איזה בסיס מידע אתה נותן לחברות הללו? לא רק בבית ספר, אלא גם אחר כך. ما, מה אנשים קוראים, מה אנשים קולטים, מה אנשים מבינים, מה אנשים צורכים כמידע. ‫זו סוגיה לא פשוטה. אני יודע שיש תרבויות אחרות שמתעסקות גם בסוגיה הזו ומשקיעות הרבה מאוד בסוגיה הזו. לדעתי הדבר הכי חשוב שצריך לעשות זה להתחיל את המומנטום הזה. של קודם כול להתחיל למצוא את הבסיס המשותף שאנחנו רוצים, הבסיס המידע המשותף שאנחנו צריכים להעניק לכל אחד. אין ספק שזה צריך להיות, אני אומר את המילה הזו, אין ספק, אם כי זה לא פשוט להגיד את זה, זה צריך להתחיל באיזושהי צורה במערכות החינוך שלנו. הבעיה שבמערכות החינוך שלנו התוצר של, של כזה מהלך הוא עשרות שנים קדימה. זה לא... אנחנו צריכים להתחיל לפתור את הבעיה עכשיו. <Pardon> אני אומר... לא בכלל, לחכות. בכלל זה שאין לנו מערכת חינוך אחידה זה אסון. Okay. זה מתכון לאסון. אבל היה בזה היגיון, דרך אגב, כי כל מדינת ישראל למעשה הוקמה על בסיס זה שיש זרמים שונים ביהדות. וכדי להביא את הזרמים הללו, להתאחד סביב הרעיון של לבנות בית לאומי, היית צריך לתת לכל אחד את הזרם שלו. מה שקרה הוא... שאנחנו השקענו יותר מדי בזרם, ולא השקענו במאחד. שזו הבעיה. פאקי, למה? כי לפני 60 ו-80 שנה, גם אלה שהיו בזרם, נקרא לזה, של, של האיחוד, או המאוחד, או בתנועות הקיבוציות, היה להם ידע על יהדות. זה לא, הם, הם באו עם הורים וסבא וסבתא, והיה להם ידע של יהדות. שלושה דורות לאחר מכן, הילדים והנכדים והנינים שלהם כבר לא יודעים כלום על יהדות. אותו דבר, אנשים שבאו והיו, והיו uh, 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 דתיים. גם אלה שהיו דתיים והגיעו למדינת ישראל, הם באו מהגלות והם היו מודעים למה שקורה מחוץ לזרם היהודי, מלבד קבוצות קטנות של, uh, uh, של חרדים. ולמעשה באו עם, עם הבנות מאוד ברורות וידע מאוד כללי על, על תהליכים ועל ספרות עולם. אנשים ידעו לקרוא, אנשים דתיים ידעו לקרוא את ספרות עולם. היום אנשים דתיים לא יודעים לקרוא על ספרות עולם. לא יודעים דוסטויבסקי, יודע, ‫עם הגל, <ש> ולא <ש> יודעים, <ש> ‫ואסור <ש> להם. יותר מזה, בעולם הדתי והחרדי היה אסור אפילו לקרוא ספרים של הרמב״ם. <laughs> זאת אומרת, יש דברים, אפילו אסור לקרוא תנ״ך, אסור נכון, ללמוד נכון תנ״ך נכון, היום. נכון מאוד. נכון. מאוד. זאת אומרת, זה לא היה ביהדות לאורך שנים, זה קרה רק במאה מאתיים השנים האחרונות. ‫ולכן, אנחנו, אם אנחנו צריכים ורוצים לפתור את הקרע ורוצים לפתור את ההבנה שלנו לאן אנחנו חותרים, אנחנו חייבים להתחיל לבנות בסיס, בסיס משותף. הבסיס הזה, לדעתי, Uh, הכותרת שלו, uh, תוכנית ליבה, היא, היא, היא לא טובה, היא, כי היא בעצם באה ואומרת, יש לך כסף מסוים, מש, משאבים, אז זה מה שאתה צריך להשקיע בהם. לא, אנחנו צריכים להשקיע מעבר לתוכנית הליבה. אני יכול להגיד משהו פה? כי אני חושב שהמטרה במערכת חינוך היא לא רק ידע אפילו, זה עצם זה שאנשים שונים... נמצאים באינטראקציות וככה הם בונים חברה. ואני ראיתי לדוגמה במפגש שלי עם ערבי ישראל. כשאני מגיע למישהו שמאוד מעורה בחברה הישראלית והכל, אני מיד שואל, איפה למדת? ורבים מהם למדו לדוגמה בתיכון חדרה. כן. כשיש לך אנשים כאלה, אתה מיד מקבל ישראלים. לכל דבר ועניין, גם אם הם, הם יודעים לדבר ערבית. נכון, ההתערות הזאת. ואלה שנמצאים במסגרות שלהם סגורות, אין להם שום אינטראקציה עם חברה הישראלית. ודרך אגב, זה, זה גם לכל נכון, לגב, נכון לכל נכון הכיוונים. נכון, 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 נכון מאוד. עכשיו, זה, זה ממד נוסף. לכן, מה שבולט מאוד היום בצבא, למשל, אנשים שמזרמים שונים, הם באותו טנק, באותה יחידה, ומקבלים מידע על המצב, לא דרך מערכת החינוך, אלא דרך המערכת הצבאית, ולכן, כשהם בצבא, הם לא, הם, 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 הם ביחד. והם ביחד גם אישית, גם אין להם את הפחד האחד מהשני. כשאתה לא נמצא אחד עם השני במערכות, אז זה הולך ומתפתח לכיוון שלילי. עכשיו, מדינת ישראל כמובן פיתחה את המערכת הצבאית שהייתה melting pot, מה שנקרא, מאוד טוב, אבל הבעיה שכרגע מדינת ישראל רק 50%. אחוז. מאלה שיש להם בעלי חובת גיוס, בסופו של דבר מתגייסים. וגם חלק פטורים לגמרי, כמו ערבים. ובנות. <laughs> <laughs> לכן, אם אנחנו באמת רוצים להתחיל לפתור את הבעיה שהיא המחלוקות הקשות, המחלוקות הקשות שלנו נובעות בעיקר מזה שאין לנו תשתית משותפת, או מצע של ידע משותף. רק כשיש לך מדע משות... בסיס מידע משותף, אתה יכול להתחיל להתדיין על סוגיות אידיאולוגיות, על... על וקטור, לאן אנחנו הולכים, ולא, לא, אני לא רוצה להיות כמוך, לא, אני, אתה מפחיד אותי, ואז כמובן השנאה רק תגבר בצורת החשיבה הזו. אני התחלתי קמפיין כזה ברשתות החברתיות, ובהתחלה היה לזה הד בלתי רגיל. אבל מיד קמו אנשים שאמרו, אין סיכוי שאפשר להוריד את המגזרים במדינת ישראל. אז זו סוגיה שצריך גם כן לשאול, איך אנחנו מורידים את המגזרים? אני קודם כל מדבר על ה... על ה נקרא לזה, המטרה. איך טקטית אתה מגיע לזה, לדעתי בסופו של דבר מה שיקרה זה שהפוליטיקאים יצטרכו לעשות את זה ויעשו את זה בכוח. כן. ואז כשעושים בוא, את זה בכוח זה, זה, זה בעיה יותר, יותר, יותר גדולה. כן, זה בעיה. כן. כן. כן, כי זה צריך להיות משהו חיובי סך הכל, שאנשים כן. איש כמו שבהרבה מדינות, הבא מהגר למדינה חדשה, הוא רוצה להיות... ב... במערכת הזאת, לא מכריחים אותו. ביד. אבל אני אגיד לך ממה אני חושש כרגע. כן. שמה שאתה אומר זאת מסקנה באמת מעולה ממה שצריך לעשות עכשיו. אבל בדרך כלל, וזה קורה לא רק בישראל, כשיש איזשהו אירוע כזה, צבאי, לא יודע, עושים משהו, אז הולכים לקיצוניות השנייה, כן? צבא נתפס כאילו לא מוכן, אז תמיד אומרים, חסר לנו משאבים. עכשיו צה"ל יגיד שהוא כבר אמר שהוא צריך 200 מיליארד שקל, בטח המשטרה צריכה, השב"כ צריך, מוסד עוד יותר כסף. הסכומים שאנחנו שורפים שם בצורה מאוד לא יעילה, הם, אני חושב שפשוט לא קשה אפילו לחשב אותם, ואם אנשים, אני כמה פעמים עשיתי את הרגילים האלה, בואו נחשב את התקציב של המוסד, נגיד בעשר שנים האחרונות, כשאנשים מבינים כמה כסף אנחנו בזבזנו לריק. בניסיון להרוג כמה מדענים באיראן, הם פשוט נדהמים ואומרים לא יכול להיות. זאת אומרת, בכסף הזה אפשר היה להפוך... לפי את זרים, תזכור. לא, <laughs> אני עושה את החישוב <laughs> בחלק הסגור של התקציב, אתה יכול בערך לחשב, אני לא יודע בדיוק yeah. את המספרים. אבל בערך, כשאתה מבין את הסכומים האדירים שנזרקים לריק, ואנחנו פה לפעמים אומרים, חסר פה 100 מיליון שקל, חברים פה עשרות מיליארדים נשרפים שיכולים לשנות את מדינת ישראל, ולדעתי... הפחד הכי גדול שלי, שנלך בדרך שהרבה מדינות הלכו, כמו דרך אגב ברית המועצות, שאיבדה את עצמה לדעת בהשקעה בצבא. נכון. בשביל נכון. להתמודד עם כל איום אפשרי. והקריסה את עצמה בתחרות עם ארצות הברית. נכון. נכון, יש הרבה אנשים, אגב, שטוענים שזה מה שמנסים לעשות עלינו. אוקיי, ממש כאסטרטגיה. לאיים, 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 כדי שאנחנו נשקיע יותר מדי בדברים הללו, ובסופו של דבר אנחנו נקרוס פנימה. דווקא מההשקעות האדירות הללו בביטחון. יש לנו בעיה בקטע הזה, משום שבאמת יש לנו איומים. זה לא רק איום תיאורטי. זה לא כמו ארצות הברית ‫וברית המועצות שהיו באיזשהו טנגו שהוא היה תיאורטי. תיאורטי יחסית, גם זה היה איום. כן, אבל זה היה מה שנקרא איום קר, אוקיי? ‫זה שמא, השמא, פה אנחנו לא שמא. פה אנחנו ודאי, אנחנו רואים את זה במפורש. ופה אנחנו צריכים באמת מנהיגות מסוג חדש. עכשיו אנחנו מגיעים לסוגיה יותר קשה. כדי לעשות כזה מהלך, אתה צריך מנהיגות שהיא בסדר גודל של, של אני יודע מה, פעם בכמה דורות. זה לא, זה לא מנהיגות פוליטית רגילה. ‫איך אנחנו מביאים לידי ביטוי ‫את המנהיגות הזו במדינת ישראל? ‫איך אנחנו דוחפים אנשים ‫להגיע לרמה כזו של מנהיגות? ‫המנהיגות היום במדינת ישראל ‫זו מנהיגות, ברוב רוב רובה, רוב, ‫זה לא כולם, לא צריך להגזים, ‫היא מנהיגות שהיא טכנוקרטית. ‫הם יודעים לאסוף קולות, ‫הם יודעים לעשות ‫קוניונקטורות פוליטיות, פוליטיות, פוליטיות ‫בואו נגיד שהמערכת הפוליטית ‫נראית זוועה. ‫כן, אני לא חושב אתה, אגב, זו הבעיה של כל המנהיגות היום בתקופה שלנו כמעט בכל המדינות. אנחנו, אנחנו לא... נמצאים אנחנו בתקופה של משבר מנהיגות שמאפיין הרבה מאוד מדינות. אחת הסיבות לכך היא כמובן משום שאין איום על הרבה מדינות, או לא היה איום עד עכשיו. עד עכשיו זה הייתה, אנחנו גלובליזציה, אנחנו בתקופה של שלום, לא הייתה תקופת שלום יותר טובה מזה בהיסטוריה. ואז כמובן, אז האנשים הפשוטים הופכים להיות אינטרסנטים. אז מה זה אינטרסנטי? טוב, אני בוחר במי שבאמת ייתן לי את מה, שאני, את מה שאני רוצה. אני רוצה להיות קרוב לצלחת. וזו סוגיה שאם אנחנו נעלה אותה מעל פני השטח ונאמר, רבותיי, אנחנו צריכים כרגע מנהיגות אחרת. מנהיגות שמובילה... לשינוי, לא רק מנהלת אותנו, היא מנהיגה אותנו, ‫וזה שני דברים שונים. זה לא מנהיגות, זו הנהגה. זה לא פוליטיקאים, זו הנהגה ברמה שהם מביאים לנו רעיונות גדולים חדשים. לא, לא פשוטים, לא מחפשים החלטות פופוליסטיות פשוטות. לא, לא מחפשים פשוט... את מה שכולנו יודעים, אלא מה שאנחנו לא יודעים. או שלא שמנו לב אליהם, או שנותנים משקל למשהו חדש. הדוגמה הזו של משקל, אני מניח היום, שאם היה קם מנהיג והיה אומר, יש לי רעיון שיכול לפתור כמה בעיות, אוקיי? Okay? אנחנו, את שאר הבעיות אנחנו ניתן תקציבים, אוקיי? Okay? אבל בואו ניתן תקציבים יותר לבעיה אחת גדולה מאוד, אוקיי? Okay? שלא יקרה לנו שכולם יגידו, הבעיה הכי גדולה שלנו זה ביטחון. שזה oh. התגלגל לדפוס ההיסטורי. ההיסטורי נכון, כן. נכון. ככה בדרך הזאת אנחנו למעשה מחפים על הכישלונות. על הכישלונות. כי אני אומר, אני, אני אתן לך דוגמה. אם היו באים אליי ואומרים, תשמע אלכס, העמדנו את כל הטנקים שיש לנו מול עזה, וזה לא הספיק, צריך יותר טנקים, הייתי אומר, בסדר. אבל אני כרגע לא רואה שמהטנקים שיש לנו... אנחנו הצלחנו, ויש לנו היו לנו מספיק בשביל לעצור את חמאס. כן, okay, וזה עוד, יש לנו עוד, הבעיה שיש לנו עוד... ‫ואז יהיה... הפתרון המיידי עכשיו, בואו נעשה פי ארבע יותר טנקים. נכון, נכון מאוד. אז זהו, זו למשל סוגיה של מנהיגות שצריכה לקום. מאיפה היא קמה המנהיגות הזו? זו בעיה גדולה. יש היום עשרות ארגונים, אני מכיר עשרות ארגונים היום במדינת ישראל, שמתעסקים בסוגיה הזו. מה צריך לעשות? מה צריך לעשות ביום שאחרי פנימה, אוקיי? אבל ריבוי הדעות שיש, אני בהלם. זאת אומרת... כולם יש להם כוונות טובות, אבל כל אחד שם את הראש שלו במקום אחר איפה הוא הדבר הכי חשוב. החל מ... אנחנו צריכים אחדות, <laughs> לדבר בשפה מאחדת, וכלה, ב... אנחנו צריכים להשקיע ב... זה ביישובים. או אחרים יגידו, אנחנו צריכים להשקיע ב... אני יודע מה, בחינוך פלורליסטי. או אחרים, כל אחד פתאום חוזר לרעיונות שכבר היו קודם לכן. אף אחד אני לא רואה במדינת ישראל שעושה חישוב, כמו שעשיתי לך כרגע כתרגיל מחשבתי, איפה הדולר הזה ייתן את התמורה הכי גדולה. אף אחד לא עושה את זה. כולם אומרים גם את זה וגם את זה וגם את זה וגם את זה, ואז ברגע שכולם אומרים גם את זה וגם את זה וגם את זה, זה אלה הגרעינים למחלוקות הגדולות של העתיד. מחלוקות עכשיו בזה, בתקציב, איפה אתה שם? כל אחד ימשוך לכיוון אחר. וזה המחלוקות אחר כך, גם במה צריך להשקיע ביום שאחרי בביטחון, וגם מה צריך להיות הסוגיה הגיאופוליטית שאנחנו צריכים לפתור, הכל אם מתוך זה שאנחנו לא ממוקדים. אבל אחת הצרות הגדולות שלנו, לעניות דעתי, היא באמת שאנחנו לא ממוקדים בבעיות. אנחנו פורסים את עצמנו לאינסוף בעיות. וכשאתה פורס את עצמך, אתה פשוט מאבד את ה... את המיקוד מאבד את הכוח באזור מסוים. או שגם <אח> אנחנו מדברים בצורה שטחית, כשאתה לא יכול לדבר על אחדות, כשיש לך, כמו שאתה אמרת, <אח> מערכות <אח> חינוך <אח> שונות. אתה יכול לדבר עד מחר ולהשקיע מיליארדים באחדות, לא יהיה אחדות. <אח> אז אנחנו התחלנו לעשות תרגיל בסב... בסדרה שלנו, לשאול את הצופים, בנו, לעשות מה שנקרא תבונת המונים, מהו הדבר... שנותן את ה-ROI הכי טוב, ויש לו השלכות רחבות היקף. עכשיו, מספיק לעשות את זה אפילו בתבונת המונים, ואנחנו יכולים לקבל דברים יפהפיים. לא צריך לעשות מחקרים עם סטטיסטיקות וזה, כי הסטטיסטיקות ה... של תת-מודע של המוח של כל אחד מאיתנו, יכול, להגיד, יכול לדייק הרבה יותר טוב מאשר סטטיסטיקאים הכי גדולים. אז בואו אני מציע שנעשה את זה, ואולי נביא את התוצרים של, של המחקר הזה, שהוא כמובן לא מאפיין, אבל מכיוון שיש לנו עשרות אלפי אנשים, ‫עם כולם, כולם, אבל זה צריך להיות, לבחור מהי הסוגיה הכי טובה להשקיע בה שיש לה את ההשלכות, ונאסוף את הסוגיה, נעשה סטטיסטיקות קצת, ‫כמה שמרו את זה, כמה... ‫-כן, כשנכתבו בקצרה מתחת לסרטון, מה הנושא שהם חושבים צריך להשקיע שם את רוב <תקציב> התקציב. את רוב התקציב. אבל, אבל לא, לא צריך לא להגזים את רוב התקציב, אבל להשקיע ש... את המאמץ הכי גדול. נכון. סוגיה אחת אבל, לא שניים ולא שלושה, שני. תבונת ההמונים של כמה, של אנשים שאומרים דברים שונים, איפה שהיא הולכת ל, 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 להצבעות יותר גדולות, כנראה ששמה תהיה הסוגיה הכי, הכי, מה ROI הכי גבוה. פרופסור פסיג, איך אתה אבל ביום האחרי מתמודד עם נושא הפופוליזם? כן, אתה כפי שאתה אמרת, בצדק, זה גל ששטף את כל העולם, וזאת מנהיגות רדודה, כן, אני לא יודע, אני זוכר את מפלגת חמשת הכוכבים מאיטליה, כן, שאמרה, נבטל את מס הכנסה, כל מיני דברים כאלה. ואז הם הגיעו כמעט לרוב בפרלמנט, אתה יודע. זה מאפיין, כאילו, זה לא דוגמה שלנו, אבל גם אצלנו המצב הוא דומה. טוב, זו מחלה של דמוקרטיות. לא יעזור לנו כלום. אנחנו צריכים רק לחנך את ההמונים לזכור שיש פופוליזם. ההמונים לא תמיד מבינים שמה שאומרים להם זה פופוליזם. הם חושבים זה דברים אמיתיים. מספיק שאנחנו נחנך את ההמונים להבין שאחוז גדול... מהפוליטיקאים שלנו ומהדעות שלהם הן פופוליסטיות, אנחנו הופכים, להיות بיקור, הופכים אותם לביקורתיים יותר, וכמובן מונעים מאותם רעיונות פופוליסטיים להתרחב מעבר לגודל האמיתי שצריך להיות להם. לעניות דעתי מאוד קשה להוריד פופוליזם. יש אבל סוגיה יותר קשה מאשר פופוליזם. זה איך אנחנו מורידים את מה שאנחנו קוראים לו היום פייק ניוז. הידיעות כזב הללו, יש להם יכולת הרסנית פי כמה יותר גדולה מאשר פופוליזם. כן, ורמה הטכנולוגית היום, התפתחות טכנולוגיה מאפשרת הפצה אדירה שלהם. הפצה במהירויות גדולות מאוד. איך אנחנו עושים את זה? גם עושים עלינו מניפולציות יותר גדולות ויותר מתוחכמות ממה שכולנו חושבים. השאלה איך אנחנו כעדשים פרטיים, עזוב כרגע את המדינה, כאנשים פרטיים, איך אנחנו מתגברים על זה? לדעתי, שוב, יש פעולה אחת שאפשר לעשות אותה ויש לה השלכות יותר גדולות. זה מה שאנחנו קוראים לו עכשיו תנועה שקמה והיא לא קיבלה תעודה מספיק גדולה. אנחנו קוראים לזה תסתמו את הפה. כולם צריכים לדעת לשתוק. כולם, אפילו שיש להם דברים בראש, אפילו שיש להם רעיונות, אפילו שיש להם אני מאמין, אפילו ש... קודם כל, שקט. זה לא פשוט להגיד לכולם לשתוק, כי זה אנטיתזה בכלל לתרבות הישראלית. ‫אנטיתזה לתרבות יהודית של אלפי שנים. ‫עכשיו הוא מתכוון לזה רקפירה. ‫כן, להגיד לאנשים שקט, זה לא פשוט. אנחנו עשינו את זה במהלך הגדול של הציונות, ‫אמרנו לקבוצות להיות בשקט, אבל כרגע לא לקבוצות אנחנו צריכים להגיד שקט, אנחנו צריכים להגיד שקט לאנשים הפרטיים. אני לא יודע איך משכנעים אנשים לשתוק. כי אנחנו מדברנים גדולים. אבל זו עוד דוגמה שצריך אולי לעשות לה, אני יודע מה המשקל, לתת לה משקל, ‫ולהביא את זה, את זה לידי ביטוי כקמפיין נגד מערכות התקשורת ההמונים. למשל, ביוטיוב יש תקשורת ויש שיח אחר לחלוטין מאשר בתקשורת ההמונים, ברשתות תקשורת ההמונים למיניהן. ‫אז זה יכול להיות בהחלט ש... אחת הדרכים לעשות את זה, זה כמו שעושים יום שלא קונים מוצר מסוים מחברה מסוימת כדי להכריח אותה להוריד את המחיר, אז יכול להיות שגם פה אנחנו צריכים כאזרחים לבוא ולהרים קול ולהגיד, רשתות תקשורת מסוג מסוים, אני לא אזכיר שמות, בין אם זה מהצד הזה, בין אם זה מהצד השני, אנחנו עושים חרם עליכם יום שלם. יום שלם אנחנו לא. יש לזה משמעות uh, כספית להם, ולכן הם יכולים גם להביא לידי ביטוי את הרצון הזה להפסיק לדבר יותר מדי, אלא להביא לנו קודם כל מידע. קודם כל תשחקו את המשחק הבסיסי שהמטרה המרכזית שלכם לזה הוקמתם, שזה להביא מידע להמונים. לא להביא רעיונות ודעות להמונים, להביא מידע להמונים, תוכניות שמביאות מידע. ויש כל כך הרבה תוכניות שאפשר להביא מידע, להביא מידע על הכלכלה, להביא מידע על גיאופוליטיקה, להביא מידע על תהליכים חברתיים, להביא... <ח��> קודם <ח��> כל מידע, היסטוריה. להביא מידע, מידע, מידע. אולי אתם ת, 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 תוסיפו למידע של ההמון, ל�, לתשתית המידע, של בסיס המידע הזה של ההמונים, נתח נכבד מאוד. עכשיו זה סוג הדברים שאפשר לעשות, אם רק נתעורר, כי אחרת... מה שיקרה זה שאנחנו נמשיך לדבר אך, אך ורק רעיונות ודעות, לא לבסס אותם על אה, ידע אה, אובייקטיבי אה, רחב מאוד. אנחנו נמשיך לשנוא אחד את השני משום שאין לנו בסיס מידע משותף ואנחנו רק נבהלים ממה שאנחנו חושבים, הצד השני רוצה לעשות. והדבר הכי חשוב זה שאנחנו לא נשקיע את המשאבים הגדולים שלנו בדבר שיש לו אפקט. רחב ככל שניתן. לא נעשה את זה, אז זה עוד פעם ועוד פעם ‫ועוד פעם אנחנו נחטוף. וזה לא משנה כמה נשקיע בצבא. ‫-ולא משנה כמה, כמה. אנחנו okay. נשקיע בהגנה. ‫כמה טנקים, להגנה. כמה מטוסים, ‫זה לא משנה. ‫נכון מאוד. ‫אנחנו נכון. נחזור אל נכון. ה... ‫כל פעם אנחנו נופתע בדרך אחרת. ‫זה ידוע. ‫-בדיוק, די בדיוק. ‫כל פעם אנחנו נופתע בדרך אחרת, זה המשפט הכי חשוב. Okay. ‫-ואי אפשר uh, לתכנן את ההפתעה הבאה. כמו שאומרים, תמיד מתכוננים ‫למלחמה ש... של ש... שהייתה. ‫-של הערב. ‫פר תודה רבה. תודה ואני מקווה שנלמד משהו מזה. אני גם, אני חושב שהסרטונים שלנו רואים לפחות עשרות אלפי אנשים, לפעמים גם יותר מ-100, לפעמים כמעט 200 אלף איש. אני חושב שיש לזה השפעה. כן, יותר טוב מאשר ערוצי ‫טלוויזיה אחרים. <laughs> כן, זה נכון, עדיף <laughs> לראות באים אל הפרופסורים מאשר, ‫מאשר ערוצי המדיה העיקריים. תודה רבה, תעשו לייק, סאבסקרייב, שייר. וחברים, מי שיכול להיכנס מתחת לסרטון בתיאור הסרטון, יש את הפרטים, איך אפשר לעזור לערוץ, וזה כמובן מאוד יעזור להביא עוד תכנים כאלה. תודה.